אתה יודע איזה אנשים מגיעים לפה? לא. בדיוק. לא אתה ולא אף אחד. יש לך חצי שעה. אתה רוצה שאני אקדים אותו? זה בסדר. טוב, זה 200 לי עכשיו, כל השאר לא העסק שלי. לא עסק של אף אחד. תהנה, תעשה מקלחת, יש פה זרם תותחי. לראות אותך מכין אותה. אתה רוצה שאני אכין לך אחד כל פעם שניפגש?
רגע. דני. דני? איך אני אוהב לראות אותך מכין אותם. אתה רואה אותי. גם שומע, אתה שומע אותי. אתה כל כך זקן. ככה אני נראה כשאני זקן. די, מה קורה כאן? חזרת. דני, תצא משם. בוא נדבר. תצא מפה. תצא מפה. תצא מפה. אני אוהב אותך. תצא. סוף אותי, אני הולך. למה? מה עשיתי? כלום, זה לא מתאים, תוריד את העיניים שלך. תוריד את העיניים שלך. ממה אתה מפחד, דני? תוריד את העיניים שלך, הם מתרומם. דניאל. אני לא רוצה לדבר. באתי לי. באתי להיות עם עצמי. נו, בבקשה. עם עצמי, לבד, אני צריך שתלך. זה מספיק קשה גם ככה. מה נראה לך, אני יכול פשוט לקום ואלך? תעשה מאמץ, אין לי זמן. אבל אני אומר לך שאני צריך אותך, אני לא יכול לבד. בזה, אני שולט בזה. ואני? אתה צריך אותי, אני בא. לא, לא.
לא חוצה, אני מבקש לא! חזרת פתאום. קיבלתי איזה בדואר לפני שנה. יואל? איש אחד כתב לי שהיה בן זוג שלו, משהו כזה. יואל ביקש ממנו שישלח לי את זה. זה כמו לעבור בדלת. ואם לא נשאר תקועים פה? תפסיק לפחד. בסוף נפגוש שם את יואל. לא. כן? היי. סער, קמתי כמה דקות, באתי באופניים. יציק לא אומר שאתה כזה חתיך. טוב, אז אני... שנייה במקלחת, אני כבר חוזר. הרבה? אני מזיעה בטרוף, אני חייב לשטוף את עצמו רגע. איזה השתגעת לגמרי. שמעת אותו, הוא אמר שאני חתיך. הוא זונה. כן? הוא זונה, אני אגיד לך כל דבר. לא אכפת לי. בגלל זה רצית להעיף אותי מקודם. אני דווקא שמח שנשארת. אני צריך אותך. שתדריך אותי, אני לא... מה, אף פעם לא...
ועם בנות? הייתי נשוי. ו? לא יודע מה להגיד לך, גם אני אף פעם לא... אבל יש לך זיכרון יותר טוב. בסדר, זה לא יהיה אותו דבר. אבל זה יהיה משהו, לא? איזה רבדות אחי יש פה? יפה. מה שלומך? אני בסדר, בסדר. אפשר לשבת לידך? זה בסדר. תגיד לו שישכב. אתה יכול לשכב כאן. לא, לא, כמו שאתה. תעטף אותו. צריך ככה כל הלילה. לילה קצרים עכשיו, אז... די, זה לא עובד. מה אתה עושה? שתוק, אתה לא מבין כלום. אתה צודק, זה יותר מדי. בוא נגמור מזה. איפה הקדח שלי? אני לא יודע מה הקטע שלך, זה לא מתאים לי. תביא לי את זה מיד. אני עכשיו כמה הולך מפה. עכשיו באמת דפקת את זה? תפה! איזה סונה העצק הזה, יותר מתוקר אותי עם פסיכים. עוד אמר להיות עדין איתך. תחשיב לי, אני לא רוצה לפגוע בך. בטח, בטח. תעזר לי את האקדח ותלך מכאן. אל תזוז! אל תיגע בזה! אז תחטפו את האדם.
אתה חיוור מצער, מתחבר בשתיקתך. תן לי לדבר אליך וללכת בין צלליך, להיות איתך. לא אשאל אותך מדוע, לא אחריד את דידותך, בזהירות כמו מהסס באותות חיפה וחסד. אדבר איתך, אדבר איתך. יש בי כוח, יש בי כוח, אל תחוס עליי, אל תפריע לקוצים שלך לשחות את רגליי. כשאתה עייף עד מוות, לא נרדם בחשיכה, בשעה שסיוטיך מרתבים חלומותיך, אשאר איתך, אשאר איתך. על ידך אני נודד, בין שנתך לקיצתך, המילים שלי שבירות הן, וחפות ידיי זקנות הן, אך הן לצדך. כשראו, כשתאמר לי חרש חרישי, כי מתיך מתקבצים גם אני ארכין את ראשי.